בראש של נעימה. התעוררתי היום בבוקר בצעד סמבה תימני. כמעט לי ולאירופאים מעונבים. זה הכי בורגני. פלקליסטיבה. אלק מסי הגדול מכולם. תשאלו את רוסי עם מי הכי כיף לעשות עסקים. נעימה, אתה התחלת עד 17 years old, just like your boy Big Snoop Dogg. נו, כבר מצאתם לאן נעלמו 40 מיליון ירוקים? תן לי לגרד, אני מביא אותה בצ'קה. אפילו אבא שלי מרוויח יותר מהפרעוש, וזה עוד לפני שפיפה השפשה לברטומאו בעוש. ישו פרגן לי לב מכל הלב, רק שכח להתקין לי הכנה למוח. אתה דמי, אתה דמי. שימו לידי כדורגלן ותגלו שגם IQ 0 יכול לצנוח. תופצו מהסרט ותתמכרו לשלוח חימוב בעכוז, כי נמאס לי להיות הצל של ואני מחכה לשיחה מברזיל. אל תדאגו, הכל כבר ארוז.